ברוכים הבאים. בסרטון ההדרכה הבא נלמד כיצד להציג את אתר מילוקן 360 שלך בדף הפייסבוק העסקי שלך. על מנת לבצע זאת ניגש בתפריט מילוקן 360 לעימוד אתר העסק. נזכיר רק שקיים סרטון הדרכה מקיף על האופציה של עימוד אתר העסק. ניגשים בחלק התחתון לאפשרויות העיצוב. נלחץ על לחצו לשינוי עיצוב, וניתן לראות שהמערכת מאפשרת לנו לבחור מספר סגנונות עיצוב לפייסבוק. כשאנו בוחרים סגנון עיצוב לפייסבוק, המשמעות היא שהמערכת יודעת להתאים את רוחב האתר לרוחב המתאים בפייסבוק. אנו נבחר את האופציה הראשונה לטובת ההדגמה, נלחץ על OK, וניתן לראות שרוחב האתר הותאם לרוחב הדף בפייסבוק. זהו למעשה השלב הראשון בתהליך. השלב הבא הוא לגשת לפייסבוק, לאתר בשורת החיפוש את היישום שנקרא וובוקס. וובוקס קאסטום טאב. נקליק עליו. נלחץ על Install Page Tab. כעת נגדיר באיזה דף פייסבוק עסקי יותקן היישום. נלחץ על Add Page Tab. נבחר בשדה Page Source באופציה URL, ובשדה הרחב נגדיר את כתובת אתר מילוקן 360 שלנו. פשוט מאוד נעתיק את הכתובת של אתר 360 שלנו ונבצע הדבקה. בחלונית הקטנה יותר אנו מוזמנים להגדיר את גובה הדף. במקרה של האתר הספציפי הזה נגדיר גובה דף, יותר נכון אורך דף של 1500 פיקסלים. ניתן כמובן לעדכן את הנתון הזה בכל שלב. נסמן Hide Scroll Bars במידה ונרצה למנוע מצב של פסי גלילה בצד האתר, ונלחץ למטה על Save Settings, שמירה. על מנת לראות את התוצאה נקליק על View Tab, וניתן לראות שעמוד הפייסבוק שלנו שמציג את אתר מילוקן 360 מוצג בהצלחה בתוך פייסבוק בצורה מאוד מאוד יפה ואסתטית. תודה ובהצלחה.